שלום, מה קורה? מה נשמע? היום אני פה עם תאירי! היי, אהובתי! היום אנחנו מצלמות לכם סרטון שאנחנו מתארגנות, כמו שאתם כבר אוהבים שאנחנו עושות את זה, אז נתארגן לנו, נתאפר לנו ונעלה על כל מיני שאלות ששאלתם אותנו באינסטגרם. מלא שאלות. אז לפני שאנחנו מתחילים, אל תשכחו להיכנס לאינסטגרם שלנו ולעקוב אחרינו ולעשות לייק לסרטון ולהירשם לערוץ ו... בואו נתחיל. אוקיי, I'm excited. Let's do that, bitches. אני הולכת להשתמש. בפריימר הזה יש לנו פרה. איך שיש שמים כזה, קרם זה כזה. זה הדבר הכי נעים. לא, אתם חייבים שנייה לדעת משהו. לתאיר יש סריקה, אני אצלה בבית. היא יושבת על הכיסא המסתובב שלה, וכל שנייה הולכת למדף של הקרם שלה. לא, אני חייבת לשים קרם פנים. לא, אני חייבת לשים קרם גוף בשריח שוקולד. לא, אני חייבת גם לשים קצת קרם עיניים. כאילו, יש לה סריטה קשה לקרמים. אני מכורה קשות לכל... לא רק הקרמים, כל הסקינקר, המסכות, כל השטויות האלה זה. טוב, אז אני חייבת רק שנייה להבהיר משהו שמלא מכם שאלו אותנו ומלא חושבים שאני ותאיר לא היינו חברות בשנה האחרונה בגלל שלא התראינו בשנה האחרונה בגלל שהיא לא הייתה באינסטגרם שלי בשנה האחרונה אבל המציאות אומרת אחר כל אחת מאיתנו הייתה במקום שני אחר בכדור הארץ בערך במשך שנה שלמה נכון עוד מעט אנחנו גם נפרט על זה ברור ששמרנו על קשר ואנחנו החברות הכי טובות עדיין לכל מי שטעה ואין מצב שמשהו כמו מרחק או זמן יפריד בינינו וזה גם תחת זה גם משהו נשבענו אחת לשנייה עוד לפני שכל המעברים המשוגעים האלה התחילו תספרים מה קרה בשנה האחרונה בעצם אני לפני שנה בדיוק כזה בקיץ שעבר הלכתי להדריך במחנה קיץ בארצות הברית נכון כמו שכולכם יודעים אני נסעתי לשלושה חודשים במחשבה שכאילו אני חוזרת ותאירי פה וגם באותה תקופה שהייתי במחנה את זוכרת כמה אמר לי יואו בא לי שתחזרי כבר אימא לה תקשיבו רגע אני התגעגעתי בטירוף אני מחיתי לה מלא בטלפון זה היה גם בקיץ, זה היה קיץ ראשון שלי בלעדייך אחרי זה 4 שנים שכאילו מה זה קיץ בלעדי טל כל הקיץ היינו בנפרד, כל זמן איתי מתבחנת לה את חייבת לחזור כן ואז פתאום ב... חודש לפני שחזרת חודש לפני שחזרתי בדיוק כאילו זה היה ממש בסוף המחנה תאיר אומרת לי, טל תקשיבי יש מצב שאני עוברת ל... שאני טסה לארצות הברית אני כזה, מה? לא, אולי, אני בסדר, זה עוד שטות של תאיר, היא לא תעשה את זה בסופו של דבר. בואו תקלטו שנייה את הסיטואציה. אני יושבת, בדיוק היינו אמורים לקבל ילדים חדשים. אנחנו יושבים, מדריכים אותנו על איך להתנהל איתם, כי זה היה ילדים יותר קטנים, לא משנה. נכון. ואז אני יושבת, אני מקבלת מן את ההודעה, טוב, טל, החלטתי, סגרתי טיסה. אני באותו רגע, אני מסתכלת על מיטל, ואני אומרת לה, היא טסה. ואז כל העיניים שלי התחילו להתמלא דמעות והתחלתי לבכות ואז קראתי סיטואציה הכי הזויה בעולם טל נחתה בארץ אחרי 3 חודשים בארצות הברית אחרי 3 ימים אמרתי ללסווגאס כי 3 ימים לא היה אכפת לי לפגוש אף אחד אפילו לא להיות המומחה רק היינו ביחד היינו ביחד כי קלטנו שאנחנו הולכות להיפרד ולהרבה זמן לא ידעתי לכמה זמן אני טסה והכל היה עם המון המון סימני שאלה בתקופה הזאת אני עברתי לחיות בלסווגאס אז קטן יצא לדרום אמריקה נכון ואז החלטתי ש אני, זה הזמן בשבילי לעשות את דרום אמריקה ואז התראינו כאילו אחרי שנה ואני מה זה לא מחשיבה את השלושה ימים האלה כי זה ממש שטות בפיתה זה לא באמת לא הספקנו כלום אבל מה שבאמת היה לי חשוב ממש להגיד זה ש אני חיים שלי וחברה הכי טובה שלי ואין מצב ואני זוכרת שגם דיברנו על זה לפני שאני אמרתי ודענו שזה לתקופה ארוכה שאנחנו פשוט נשאר החברות הכי טובות נכון forever נכון, כאילו זה לא משנה לנו באמת זה לא משנה לנו באמת איפה אנחנו נמצאות נכון. כאילו ברגע שאנחנו נפגשות שוב הכל חוזר בקדמותו אין פערים באמת שהחברות היא באמת כזאת טובה וחזקה זה לא באמת משפיע אוקיי טוב אז השאלה מספר אחת זה איך הכרנו בעצם נכון זה כאילו, חזר עלינו הרבה זור way back אני מדברת איתכם על ההתחלה אני מדברת איתכם על שנת 2014 טל ותאיר מסיימות י"ב נכון לא מכירות אחת השנייה מה זה לא מכירות אחת השנייה? בקטע שתאיר חשבה שאני אחת השנייה וואי תקשיבו אני סוג שהכרתי אותה סבבה היינו באותו סושיאל זה פשוט אמרתי לעצמי מי זו טל הפלוצה וכאילו חשבתי שהיא מה זה היינו במשרד פרסום ביחד והיינו עושות כל מיני הולכות לכל מיני אירועים ביחד ודברים כאלה אבל זה לא היה ביחד אבל לא היה ביחד אני הכרתי אותה היא סוג של הכירה אותי ולא אבל לא היה שום קשר בדיוק ובגלל שהייתי כל כך שקטה אני מאוד מאוד לא דיברתי עם אף אחד דיברתי רק עם מי שאני מכירה נכון וכאילו מהצד זה היה נראה מאוד שאני עפה על עצמי כאילו למה אני לא מדברת למה אני לא מתחברת נכון אז אני יכולה להבין את זה אבל זה ממש מצחיק ואז הכרנו דרך חברה משותפת
וזהו, ומשם זה נהיה סיפור אהבה. דבר, זה היה נסיעה אחת ברכבת הביתה. נכון. שכאילו, מהנסיעה הזאת פשוט שפכנו כזה. מה לא שפכנו? שפכנו בחצי שעה של רכבת. ובלי להכיר אחד השני. כן, כן, וזהו. ולאט לאט התחלנו לצאת. האמת שבהתחלה הקשר שלנו היה די יציאות. נכון, זה בדיוק היה גם בקיץ, תעזרי לי עוד פעם, אני לא חייבת. ואז נגמר הקיץ, ואנחנו כזה אחת עם השנייה, ואנחנו אומרות, אוקיי, עכשיו אני צריכה להכיר אותה, כי אני לא מכירה אותה. כאילו, אין יותר יציאות, אין יותר מסיבות הזויות, ועכשיו אנחנו באמת צריכות את זה, אז ככה תכלס סיכרנו. בדיוק. נקסט. איך היה לכם לטייל ביחד? אז מי שלא יודע, אני בתיירת, יענו בתאילנד ביחד. איך שהשתחררנו? כן, זה היה ממש שבועיים אחרי שהשתחררתי. היה לנו זרימה מטורפת. אנחנו בדיוק באותו ראש של גם לצאת במסיבות וגם כזה לטייל בכל מיני אטרקציות וחופים ובחורים. וזה היה הטיול הראשון הגדול של שתינו. נכון, נכון. מיד אחרי הצבא ופשוט 5 שבועות מושלמים ומטורפים. שעשינו כל כך הרבה כיף. אתן מתכננות לצאת לעוד טיולים ביחד? לחלוטין, כן. כמובן. ברור. לגמרי. איך שמרתם על קשר גם מזמן שלא הייתם באותן ארצות? היה לכם חשש שהמרחק יפריד ביניכם? אני חושבת שכאילו תמיד יש את החשש הזה שמשהו יקרה, כי כאילו שתינו עברנו כל כך הרבה בשנה הזאת. אני הייתי עתיבית הילה, ואני הייתי עם אנשים אחרים, והיא הייתה עם אנשים אחרים. אז כאילו אתה מאוד משתנה עם התקופה הזאת. נכון, וגם חווה דברים שהם אחרים לגמרי ממה שהפרטנר שלך חווה, אז בדיוק. יש איזשהו חשש שבסוף אולי תחזור ודברים לא יהיו כמו שהם היו, שאולי כל אחד מצא את עצמו במסלול שונה. אני לא הייתי המון זמן בארץ, אמרתי לעצמי יואו, כאילו אולי היא מצאה לי סוג של תחליף, כי זו מחשבה שתמיד כביכול עוברת בו. אמרנו על קשר במלא מלא שיחות פייסטיים. פייסטיים כל הזמן. כל הזמן, הקלטות, סרטונים. נכון, נכון. נגיד שאני הייתי בארץ והייתה בארצות הברית, זה היה בעיקר כזה וואטסאפ והודעות קוליות, בגלל השעות המטורפות. נכון, פערים של מלא שעות. מלא. וכשהייתי בדרום אמריקה היה לי הרבה יותר קל. אני חושבת שבדרום אמריקה דיברתי איתך אפילו יותר. הרבה יותר ממש. נכון, נכון. שאלה הבאה היא קצת... מה? ג'וסי. סתם. פעם רבתם על משהו וחשבתם שהחברות שלכם הסתיימה לתמיד? אומייגאד. אני לא חושבת שחשבנו שהיא הסתיימה לתמיד. אבל היה לנו... I remember. היה לנו כזה סוג של בום בום. ממש. פיצוץ כזה. בום בום צ'או. טוב, כשהיינו בתאילנד, אז היה לנו איזשהו כאילו פיצוץ כזה, ובאותו רגע ממש כל אחת מאיתנו... די לקחת איזה, כן, לאיזה יומיים. התגברנו על זה מאוד יפה בגלל שאני חושבת שאפשר לריב ואפשר להתווכח, אבל צריך לדעת איך. נכון. ברגע שאתה שומר על כבוד הדדי, ברגע שאתה יודע שאתה לא פוגע בחברים שלך, לא משנה מה, שאתה לא עובר גבול, אפשר להגיד את הדברים שמפריעים ומעיקים על הלב, אבל פשוט צריך לדעת איך להתנצח איך ואיך להשתמש במילים. נכון. שאתה אומר. כאילו גם שאנחנו רבות, אז אנחנו... מאוד לוקחות את זה כאילו ללב. ואגב, זה לא קורה. כאילו, חוץ מתאילנד, אני לא זוכרת, תתקני אותי אם אני טועה, איזשהו ריב, ויכוח, פיצוץ, כאילו שום דבר כזה. מה שהוביל לזה זה היה האינטנסיביות של הטיול, כאילו, אבל מעבר לזה, זה פשוט לא היה בינינו, אז אני לא יודעת. זהו, חברים. אם רציתם לדעת איזה דברים ג'וסים, לא, אין לנו. אין לנו ג'וסים. תאוות חמדות, לכו לגוסיפ גרל. כיוון קצת שונה. אוקיי. אתן יכולות לספר על התפקידים שלכן בצבא? טוב, אז אני אתחיל, כי התפקיד שלי מאוד משעמם. אני לא צוחקת, הוא היה מאוד משעמם. הייתי במשרד הביטחון, זה נשמע מאוד מאוד מפוצץ לכל הבנות שאמורות להתגייס ומחפשות תפקיד. כל מי שמצא לכם תפקיד במשרדי ראש הממשלה, משרד הביטחון, משרדי בלה בלה בלה, נשיא, בלי בלי בלי, זה כן טוב לקורות החיים. אבל בתכלס את מזכירה, מה את עושה? את עונה לטלפונים, קובעת פגישות, יומיות בערך כלל, יומיות. אז משלות החוויה הצבאית זה פחות. בדיוק, וכאילו, לא יודעת, היה לי חוויה בסדר, לא וואו. אבל אני לא חושבת שיש חייל שהוא לא מתוסכל ו... כן, אבל כאילו, נגיד, גם שהייתי בזמן צבא, אז לקחתי את זה לדברים שלי. אמרתי, אוקיי, אני ביומיות, יש לי זמן. אני עושה קורס משחק. בדיוק, עשיתי קורס משחק. נכון, היא ממש יעלה את הזמנים כל הזמן. מאוד, מאוד. כאילו בדיעבד, אני מאוד חושבת שאם לא היה לי את היוטיוב, הייתי הולכת לתפקיד שהוא קצת יותר צבאי כזה. כן, שאת מרגישה כביכול צבא. בדיוק. אבל בגלל שלא רציתי להפסיק עם זה באמצע והכל, אז אמרתי, אוקיי. אני הייתי ממתש, משקי תש.
לכל מי שלא יודע. ממתש. שמי שעוד לא הגיע לשלב הצבא הזה בעצם כמו עובדת סוציאלית סלש פסיכולוגית, לטפל בכל ה... בעיות הכלכליות בריאותיות של חיילים. התפקיד של צעיר זה כאילו התפקיד שכל בחורה רוצה בצבא. אני חושבת שכן, כי הוא באמת נשמע אידיאלי והוא באמת אידיאלי והוא באמת חווייתי בטירוף ומהמם. היה לי מלא סיטואציות שלמדתי על עצמי ושהן היו די קשוחות. אימא לי, הייתה באה לה עם סיפורים של... עם סיפורים מטורפים. תחשבו שזה לטפל בדברים מאוד אישיים של אנשים, לעזור להם, לראות את המצוקות שלהם. מה, את כבר במאסקרות ועניינים. כן, חיים שלה, אני מתאפרת ממש מהר. שפרונזרים. או שזה הכל. שווה. כן. אני שווה. את שווה. את hot. את fire. מה הפדיחה הכי גדולה שגרתה לכם ביחד? אוקיי, נראה לי שזה הזמן של תאיר לספר את הסיפור הבא. היינו בתאילנד ובפוקט, יצאנו לאיזה מועדון, ואני וטל החלטנו שזה היה לילה שלנו לדפוק את הראש. אנחנו לשם, ניגש איזה ברנש. לא, לא, דקה, אני צריכה להסביר שנייה את הסיטואציה, איך עמדנו, אוקיי? קודם כל, אנחנו עומדות כאילו ליד הבר, תאיר כזה עם הפנים לבחור שמגיע, אני עם הגב אליו. הוא הפעיל אותי רצח, הוא כזה... הוא הפעיל אותה. כי הוא פתאום כזה הסתובבה והוא היה מגיע לפנים שלה והיא לא הבינה מה קורה. והייתי כזה... אז היה כזה what the fuck. ואז הוא שואל אותנו, מה, מאיפה אתם? רגע, מה שאומרת לך זה, מאיפה אתם? ואז אנחנו אומרות לו, ישראל, אני מזכירה שאנחנו שיקורות רצח. ואז אני אומרת לו, where are you from? ואז הוא דופק לי, דובאי. ואז הדבר הראשון שיוצא לי מול הפנים שלו, זה על האיסטר. שכמובן אם הוא מדובאי הוא מבין מה זה על האיסטר. ואז אנחנו קולדות מה אמרתי, אני מסתכלת על זל, אתה מסתכלת עליי, אנחנו פשוט מתיישבות על הרצפה ובוחות את אחי, והוא לא מבין מה קורה, מה קורה, מי אלה שתי הזאת האלה. השאלה הבאה זה איזה מוזיקה אתם אוהבים. תאיר אוהבת לשמוע נשים מזמרות, כמו בלדות כאלה, כאילו הכל כזה אבל לא רק. לא, לא רק, היא אוהבת גם לשמוע שירים די ישנים. 70's, 60's. כן, היא אוהבת גם רגטון. נכון. והיא מאוד אוהבת את, איך קוראים לה הזאת שאני לא אוהבת? יהודית רמי! אני אוהבת שירים של ארץ ישראל, סבבה? אני שומעת מתי כספי, ואני שומעת שמועצי, ואתם יכולים לצחוק עליי, ולא אכפת לי. המושבניקית מדברת. אני לא באמת מושבניקית, חברים, הכל פיקציה. הכל פיקציה. תסתכלו באינסטגרם שלי, תגידו לי אם יש לך משהו אחד שימיד לי אותי מושבניקית, אני משלמת לכם מה שאתם רוצים. טל גם אוהבת המון רגטון. נכון. המון המון רגטון. שירים שקטים של גברים מסוכסים. נכון. שמזמרים לה בשעות לילה. חוץ מהג'ינג'י שלי. חוץ מאת שירן שהוא פחות מסוכס, אבל הוא לחלוטין מזמר, היא גם הייתה בהופעה שלו. אני חושבת ששתינו גם עוד אוהבות מיינסטרים. ותאי, אני יכולה להתקדם כבר כי אני מחכה לך כבר קודם. מה? הנה השם. דושם. מה הדבר שאתן הכי אוהבות לעשות ביחד? לראות אהבה. כן, באתי להגיד לך. תקשיבו, אני וטל חולות על כל הסדרות ריאליטי הזבל המלוקרקות האלה וללכת לסרטים שזה מה זמן לא עשינו, נכון? להצטלם, אנחנו מטורות. תקשיבו, אנחנו מתקתקות את זה בגלל זה הייתו... כי אנחנו מכירות אחת השנייה כל כך טוב ובגלל זה גם אהבתי לטייל עם תאיר כי אנחנו הבחורות האלה שאנחנו כן אוהבות להצטלם מצד אחד אבל לא... אבל מצד שני לוקח לנו באמת אולי 10 דקות אנחנו מתקתקות את זה כי ביי, סיימנו עם שלנו להיום. זהו? כן, עודם? עודם. שימר, שימר, שימר. מתוקים. ומתוקות. זה האיפור שלנו. בום, בום. בום, בום, צ'או. טוב, אז אנחנו ממש מקוות שאתם נהנתם מהסרטון הזה. אם כן, שוב, אל תשכחו להירשם לערוץ, לבדוק גם את האינסטגרם של תאיר וגם את האינסטגרם שלי, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. אוהבות אתכם מלא מלא. ביי, יוש.